Minecraft Dungeons, אנחנו מדברים עליו היום. בעצם יצא לנו עדכון חדש ל-Minecraft Dungeons, ואנחנו נראה מה העדכון הזה כולל, ונחווה את דעתי עליו. בעצם היו לנו שני עדכונים אחרונים, זה אני, לבל 120, כרגע עם נשק של 113, ואנחנו נתחיל ונראה. בעצם בשני עדכונים האחרונים קיבלנו יכולת לשחק במולטיפלייר כנגד קונסוליות אחרות, בין אם זה האקסבוקס או המחשב. הדבר השני שיצא לנו לא מזמן זה בעצם השלבים הבאים. בואו נראה איזה שלבים. זה המפה הרגילה, שיש לנו כמובן את הדיילי טרייל שאנחנו יכולים לשחק בהם. והשלבים הנוספים היו לנו כמובן השלבים של הקרח, שלבי הג'ונגל ו-DLC חדש שנוצר לנו, זה ה-Hollowing Peaks, שזה כמובן DLC נוסף בתשלום. מה זאת אומרת DLC נוסף בתשלום? בואו נפתח שנייה ונראה בחנות עצמה, ועל זה אני רוצה לדבר איתכם. בעצם לפני, אני יודע, 3 חודשים בערך שהמשחק יצא, היו לנו שתי אופציות לרכישה של המשחק. במשחק עצמו, את המשחק רכשתי כמובן, ואני רכשתי בנוסף את ה-Hero Pass. ה-Hero Pass נתן לנו בעצם את השני שלבים הנוספים. אני רכשתי את ה-Hero Edition, ובנוסף ל-Hero Edition עכשיו הם הוציאו את ה-Season Pass. מה ה-Season Pass בעצם כוללת בתוכה? Season Pass כוללת בתוכה 4 שלבים חדשים שהשתחררו לאורך הזמן. הראשון הוא Hollowing Peaks, וה3 האחרים אמורים להשתחרר ב-21 לאורך השנה, עדיין לא ידוע לנו. כל שלב כזה אמור לעלות, אני כרגע על החנות האנגלית מבריטניה, אז זה עולה 5 פאונד, ואנחנו יכולים לרכוש את כל הארבעה ביחד במחיר של 16.74. עכשיו, כשרכשתי את המשחק, לא ידעתי כמובן על הנושא, אמרתי, אני כבר ארכוש את ה-Hero Edition, ה-Hero Edition יכלול בתוכו גם את ה-Hero Pass, 2 שלבים, נחמד, איזה כיף. לא חשבתי שיצאו עוד שלבים, ולאורך העדכון, בעצם הוא אמר לנו שיצאו עוד שלבים. מה מבאס בזה קצת? שכל המשחק עלה לי בערך 19 פאונד, או 23 פאונד ביחד עם ה-DLC הראשון, וכרגע אנחנו צריכים להוסיף לפחות עוד 16 פאונד בשביל לקבל 4 שלבים חדשים. קצת מבאס, קצת לא הוגן, אבל ככה זה החברות הגדולות. אז בואו בעצם נעשה איזה משחק נחמד, קצר, ונראה מה יש לנו. בואו נחפש את ה-Daily Trail 1, ונראה, יש לנו רק 2 ו-3 פה, אז בואו נלך על Daily Trail 2. וכמובן, אני לא מספיק, אין לי מספיק כוח מבחינת היכולות שלי, אז אני צריך ללכת לשלב נמוך יותר, אחרת אני אמות מהר מאוד. ובוא נתחיל לשחק ונראה איך המשחק. אז מי שלא מכיר, בעצם Minecraft Dungeons, אנחנו תקועים בתוך איזשהו אזור, אנחנו צריכים להרוג את כל מי שמסביב ולסיים את השלב. בעצם תוך כדי השלב אנחנו מקבלים נקרא לזה פרסים, נקרא לזה, אני יודע, דברים אחרים, איך נסווג את זה, עוד אביזרים בשביל שנוכל להתקדם הלאה, וזה כלול בתוכו נשק וכדומה. אז אנחנו כרגע ברד מיין, יש לנו פה הכבישים,
שעוקצים ומורידים לנו את היכולות. יש לנו כמובן זומבים. כרגע יש עליי TNT. אני משחק ביחד עם גרזן. וקצת נפגעתי. ואנחנו כמובן הורגים את כולם. נחדש את הכוח שלי. תוך כדי זה שאנחנו הורגים כל מיני דברים, אנחנו מקבלים חצי עם נשק מסוים. אנחנו רואים פה את המחשף שזורק כל מיני דברים. אנחנו צריכים להיזהר מהעגלות שלא יתקעו בנו. בואו נגיע לאזור, יש לנו מפה, שהמפה עצמה אומרת לנו לאן ללכת, מה יש לנו בכל מקום ומקום. אנחנו יכולים להוסיף על עצמנו גם קסמים, שריון. יש לנו את אחד המחשפים שהרגנו. אני כרגע מתלווה אליי האיירון גולם והכלב. יש לי חצי מתפוצצים, שזה דבר נפלא. כרגע המטרה שלנו זה גם לשחרר את האנשים שעובדים. יש לנו שלושה אנשים שעובדים ואנחנו צריכים לשחרר אותם. צריך גם לברוח מהקוסמים שזורקים, המחשפים שזורקים עליי את הרעל. הוא בעצם מוריד לי נקודות. ואחרי שאנחנו נהרוג אותם, אנחנו נוכל להמשיך להתקדם. מה שחשוב זה לא לעמוד על המסילת רכבת, המסילת קרונות, כי הקרונות פוגעים בנו וזה מוריד לנו מהאנרגיה. זה לא המטרה שלנו, אבל אנחנו רוצים לשרוד. נתקעתי באחד. תוך כדי יש לנו גם קדים שאנחנו מקבלים מהם עוד כסף. עם הכסף אנחנו קונים ומשדרגים לנו את הציוד. וסיימנו את האזור, אז אנחנו יכולים להמשיך, נפתח לנו השער. ואנחנו יכולים לראות את החזיר. מתתי לרגע, איך זה לא ברור. ואנחנו ממשיכים, כמו שאפשר לראות. שלבים, מה שיפה בשלבים בעצם במיינקראפט דאנג'נס, שהם הולכים ומתארכים לאורך כל החלקים. שזה סך הכל די כיף, גם אם אתם קונים את השלבים, אתם אומרים, אוקיי, זה לא שלב של 5 דקות או 10 דקות, לפעמים שלב יכול לנוע גם בחצי שעה, 45 דקות, רק לעבור את השלב המסוים הזה, וסך הכל זה השקעה יפה. אתה עובר כמה פעמים על אותו שלב בשביל להשיג את כל הדברים מבתוכו. מהנה, אתה כל פעם עולה בדרגת קושי, אז יש דברים שבעצם די שווים את ההשקעה הזאת.
אז בעצם אנחנו מתקדמים, אני משער שאנחנו נריץ את זה מהר יותר. ויש לנו פה איזשהו אנדרמן. חלק מהמפלצות שיש לנו פה זה אנדרמנים. ומטתי, אנחנו נחזור, יש לנו 3 ניסיונות בכל דבר. ויש לנו פה ספאם. ותכף אנחנו נראה הנה האנדרמן שלנו בעצם. צריכים להרוג את האנדרמן. ושהוא יהרוג אותנו. זה כמובן כמו אנדרמן. הוא יכול ללכת ולהתחבא. ולעבור לנו מקומות אחרים. ועד שלא יתמלא לי היכולת למלא את הכוח, אני צריך להיזהר ממנו ולברוח. הנה, האנדרמן מת, אני עדיין מחכה שהכוח תשש לי, תששנו, יכולנו להמשיך ונמשיך הלאה בשלב. יש לנו פה ואנחנו נברח. צרקנו TNT ויש לנו עוד ספאם אחד שם. ומתתי עוד פעם, יהיו לי מחשבות שזורקו עליי דברים. ואז אנחנו מתים. במקרה הזה נכנסתי לתוך הלבה והתפוצצתי מהמוקשים שהוא מפזר. אז בואו נעבור שנייה על מה קיבלתי, סוגי הנשקים ומה מופיע לנו פה במשחק עצמו, ונסיים את הסרטון, הוא כבר נהיה ארוך מדי. ככה, יש לנו פה לרכוש אביזרים, בחלקם בהנחה. יש לנו פה את היכולת שלנו בעצם לשדרג דברים על ידי סיום משימות, וגם פה יש כל מיני דברים, יש משימות שמקצרות יותר, ואם אנחנו עושים אותם אנחנו משדרגים את הציוד שלנו. פה אנחנו יכולים להעביר ציוד בין אחד לשני, מישהו שמשחק במולטיפלייר. יש לנו פה שוב רכישה של אביזרים, זה במחיר קצת יותר גבוה. ופה יש לנו רכישה של אביזרים כאשר אנחנו לא יודעים מה יצא לנו. מאמין שאנחנו נרכוש את השלבים החדשים ואז נספר על
איך הם, ונעשה אולי איזשהו סרטון עליהם. ועד אז, משחק מאוד מומלץ, שווה, כיפי, גם לילדים וגם למבוגרים. ביי.